לשאלתך אחרי ההודעה הדי דרמטית הזאת, אני מוכרח לומר. תראה, הגעתי להודעה הזאת אחרי שכבר הייתי לחלוטין מבושלת ומוכנה לזה ב-100% ושלמה עם עצמי לחלוטין, כך שביום שאחרי אני חייבת להודות שאני חשה תחושה מאוד של הקלה, וכאילו ירד לי סמיטריילר מהצוואר ומהראש בבת אחת. כי יש, אנשים לא כל כך מודעים לזה, אבל אני אספר על משל קצר שסיפר לי חברי אורי אורבך זל, שהיה חבר טוב שלי, אם כי מהצד השני יש את המתרס הפוליטי. הוא אמר, אחרי שהוא נכנס לפוליטיקה, הוא אמר, עכשיו אני מבין מה שהסברת לי קודם. להיות עיתונאי, מה ששנינו היינו, זה להיות תרנגולת שמטילה ביצה, אבל להיות פוליטיקאי זה לתת, זה להיות תרנגולת שנותנת את הבשר שלה. אז זה באמת סוג של עבדות שאהבתי אותה ואני גאה ואני שמחה על ההזדמנות שניתנה לי לשרת את הציבור, אבל זה משהו שהוא תופס לך את הנשמה למשך 24 שעות ביממה, ואני מודה שהתעייפתי. אני רוצה לשאול אותך, מה זה? זה אמיר פרץ? זה האופוזיציה? זו התחושה שאולי את הולכת לעוד קדנציה של ספסל אחורי באופוזיציה בלי תפקיד ביצועי של שרה אולי? תראה, קשה לי להפריד בין הדברים, אבל אני חייבת להעיד על עצמי שאולי בניגוד לחברי כנסת אחרים שרואים פחיתות כבוד בלהיות באופוזיציה, אני מאוד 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 אוהבת את הכנסת. החלק הפוליטי הוא זה שקצתי בו, והוא נהיה יותר מדי גדול ויותר מדי משמעותי, כי פוליטיקה, אתה יודע, זה כלי, זה לא מטרה. אז דברי איתי, דברי איתי על החלק הפוליטי הזה שקצת בו. מה זה? זה בתוך הבית שלך, היחסים עם אמיר פרץ, העובדה שנסוגות אל המקום החמישי, ואולי אם יהיה שיתוף עם מרץ, תיסוגי עוד יותר? למה אתה מוריד אותי? סליחה. לא, כשאני אומרת פוליטיקה, אני בוודאי לא מתכוונת לאמיר, ואני גם אוהבת את המפלגה שלי, את מפלגת העבודה, מייחלת להצלחתה, עשה הכל כדי שהיא תצליח ותומכת באמיר. אני מדברת על העובדה שמי שהוביל אותנו אליה הוא ראש הממשלה, שבדרך כלל, אתה יודע, צריך להיות איזשהו מינון בין העבודה למען הציבור, חקיקה. אני חוקקתי 69 חוקים לטובת בני אדם. יש איזשהו מינון בין עבודה אמיתית שאתה עושה לבין האיסור בפוליטיקה. אני יודעת יש 80-20, טוב? מה שקרה עכשיו זה שהכנסת לא מתפקדת כבר פעמיים, אין לי כלים פרלמנטריים, אני לא יכולה לשרת את הציבור, העיסוק הוא רק בקמפיינים, כשאתה מסתכל אחורה וכשאתה מסתכל קדימה, אתה מקבל שנה שלמה של פוליטיקה נטו. אבל זה הזמן שלי לגייס את כל הכוחות, אולי כדי להציל את העבודה מפני כליה שצפויה לה. תראה עוד את זה, זה עבר לי בראש, זה עבר לי בראש גם ערב הבחירות הקודמות, ומתוך אותה תחושת אחריות נשארתי, אבל אני חושבת גם שלשרת את הציבור בחצי כוח ובלי אנרגיה, כי אני איבדתי את האנרגיה, זאת האמת, לכן גם במידה רבה איבדתי את האפקטיביות שלי, כי לעשות את העבודה שאני עושה צריך עם סכין בין השיניים, עם להט מטורף ועם נחישות לעבור כל מכשול אפשרי, ואני מודה שהתעייפתי, ואני חושבת שכשאני עייפה, וצריכה בוודאי פסק זמן, אני לא יודעת אם אני אחזור או לא, אז זה פשוט לא פייר כלפי האנשים ששלחו אותי לשרת אותם בחצי כוח. יכול להיות שבכנסת הבאה אני אהיה חברת כנסת אולי יותר מנוסה ויותר טובה מהרבה חברי כנסת אחרים, אבל זה לא מספיק, או כמו שהבן שלי אמר, זה כבר לא יהיה דבר משנה מערכה. תעשי עבודה טובה, אבל זה לא יהיה משנה מערכה, ואני רוצה לשנות מערכה. אני רוצה שנדבר רגע על, אני מדברת על הפוליטיקה ועל מה שקורה בתוך, סליחה על הביטוי, הביצה הזאת. הסיפור הזה של אהוד ברק והיחסים שלו עם ג'פרי אפסטין, התמונות, הנה הדיווח שאנחנו רואים בדיילי מייל, תראי. DailyMail.com has exclusively uncovered photos of one of Israeli leader Benjamin Netanyahu's main challengers, former Prime Minister Ehud Barak, covering his face as he entered the convicted pedophile's home. This was back in 2016, and on the same day, a group of young women were also seen arriving at Epstein's home. אז מה זה, שלי? זאת עבודת עיתונאות במיטבה, או שהפרסום הוא לא מאוד מקרי? תראה, קודם כל כשאדם נכנס לקמפיין, הוא הופך להיות מטרה נייחת או ניידת, מה שתרצה, זה חלק מקמפיין פוליטי, מחפשים אותך. השאלה היא מוצאים אותך.
כאן אני לא יודעת לגבי התמונה, אני לא חושבת שזה אקדח מהשן. אני חושבת שעצם הקשרים של ברק עם אותו אפסטין, אחרי שהוא כבר היה פדופיל מורשם, מוכרז ורשום, זה דבר, וישב בכלא, זה דבר שיש בו יותר מטעם לפגם. והדברים האלה היו, גם אם אהוד ברק היה יו"ר המפלגה שלי, ואני הייתי תומכת נלהבת שלו, והייתי שומעת על דבר כזה, הייתי נחרדת והייתי מאוד מודאגת, ואני חושבת שיש כאן בעיה. אהוד ברק צריך להבין שחלומותיו לא התגשמו למרבה צערו. הוא לא מביא מנדטים, הוא לא עובר את אחוז החסימה, ואני מאוד חוששת שעם היותו עם בטן כל כך רכה לסיפורים מהסוג הזה, ובכלל עם קשרי הון שלטון, גם אם יהיה אותו איחוד שכולם מדברים עליו, הוא יגרום נזק מאוד גדול במהלך קמפיין קשה ואכזרי, ואני הייתי מציעה לו לוותר על המיזם הזה ולתת לעבודה ולמרץ להתאושש, להשתקם ולהביא את הקולות האידיאולוגיים, הסוציאל דמוקרטיים, שוחרי השלום, שבאמת מחפשים בית שהוא בית אידיאולוגי, ויש הרבה מאוד כאלה. אני רוצה לחזור, ממש בשעות האחרונות יש, את הזכרת לפני שניות אחדות את אורי אורבך, זכרו לברכה, שהיה לחלוטין מנוגד לך בדעותייך, אבל שהייתם חברים, והרבה מאוד מהפוליטיקאים ששמעו שאת פורשת, נפרדו ממך במילים, לא הסכמתי איתה, אבל היה כיף להתמודד איתה. אז אני רוצה לשאול אותך, לאן פנייך? תראה, לשאלה הזאת שלך, יש הבדל בין להיות לעומתי מבחינה אידיאולוגית ופוליטית ולהגיד דברים קשים ולאמת אידיאולוגיה מול אידיאולוגיה, לבין בסוף שאתה בא לכנסת בבוקר, אתה בא לעבודה, ובשביל לעבוד צריך לחוקק חוקים, ובשביל לחוקק חוקים צריך לייצר קואליציות, ולכן כל החוקים שחוקקתי, כמעט לא יוצא מן הכלל, הם נעשו במשותף, עד הוק, לטובת מטרה שהיא למען הציבור, שהצלחתי לגייס אליה, גם אנשים מהימין, בוודאי חרדים, ומכל המפלגות, ולכן השותפות הזאת היא נורא חשובה ברמה הפרקטית של העבודה היומיומית למען הציבור, ולשאלתך לאן פניי, אני עוד לא יודעת, אני יודעת שאני הולכת לכתוב שני ספרים, זה בטוח, גם ספר עיון. תני לי להציע לך כמה אופציות. מה דעתך על זה? הנה, גם הארכיון שלנו לא שוכח. ואורחים מיוחדים יהיו כאן לסיום, זוג לטאות מצאצאי הדינוזאורים שממש ברגע זה כאן באולפן המטפל שלהן גוזר להן את הציפורניים. ועכשיו התשדירים. מתגעגעת? זה נורא מצחיק. זה מלפני המון שנים. בוודאי. הרבה לפני שהייתי אצלכם. היית מטולטלת. יש לי עוד הצעה בשבילך. את יודעת שמשחקי הכס מועמדים לנדמה לי 32 אופציות... אתה מציע משחקי הכס הישראלים. אז יהיה לך המון זמן עכשיו לשבת ולצפות. קודם כל, אני, כל מה שיוצא שקשור למשחקי הכס, אני רואה יותר מפעם אחת. באופן כללי, אני מתכוונת לראות יותר סרטים ויותר טלוויזיה, ולצרוך יותר תרבות, ולכתוב ספר שהוא גם ספר עיון על עמדותיי. ותשבי בבית ותראי איך שאחרים מחוקקים ומשפיעים ומשנים, וזה יעבור על ידך? אולי לתקופה קצרה, אני בן אדם מאוד מעורב, אני כל חיי מילדות מעורבת פוליטית, יש לי דעות, אני לא מהאום, אכפת לי מאוד ממה שקורה, ואני מניחה שאני אחווה את דעותיי ואתרום את חלקי לציבוריות הישראלית, אבל ממקום אחר, שלפחות לי מבחינה נפשית, רגשית ואישית, וזאת באמת החלטה אישית, הוא הרבה יותר נכון כרגע, ואני מתנצלת בפני כל מי שאני מאכזבת אותו. אני חושבת שאני עושה את הדבר הנכון, גם בשביל אנשים שמאמינים בדרך שאני מאמינה בה. שלי יחימוביץ', תודה לך ודרך צלחה. תודה, עודד. אנחנו נצא